והייתה לך את הדילמה הזאת, האם להישאר במוכר, במה שמכניס לי כסף, לסבול, כי אין מה לעשות, החיים לפעמים צריך זה בחיים היה לי לשרוד. עובדה. זה עובדה? זה הייתה לי עובדה, זה לא הייתה לי דילמה, זה הייתה לי עובדה, אני נשארת. האמנת שאת הולכת להישאר ככה לכל החיים? בתוך תוכי אמרתי לעצמי, זה אותו דבר כמו שהיה לי עם הזוגיות בפרק א', שבתוך תוכי היה לי כאילו קולות, שאני אומרת לעצמי, איך את נשארת איתו, הוא לא בשבילך, זה לא מה שרצית. היה לי את הקולות האלה, קולות שהעולם שלי, הפנימי, שאומר לי, זה לא מה שרצית להיות, זה לא החלומות שלך. תמיד הייתי טיפוס שחולם ורוצה להגשים את עצמו, אבל אמרתי, זה מה יש, ההיגיון אמר דברים אחרים. זה גורם לך לעניינים אחרות, את הקול הזה להישאר באותו מקום ולסבול. לסבול ולסבול, שמנהלים אותי. תחשוב שלקוחה אחת צועקת עליי, שלא עניתי לה ב-12 בלילה לטלפון. זה הזוי. היא צועקת עליי, למה לא ענית לי לטלפון? הייתי צריכה ממך ייעוץ דחוף. למה לא ענית לי? זה לא הגיוני שאת לא עונה לי לטלפון. אני יוצאתי שמירת הריון, לקוחה אחרת אומרת לי, לא מעניין אותי השמירת הריון שלך, אני אבוא אליך לבית, את תעשי לי עיסוי. ואני חושבת לעצמי, איך אני אומרת לה לא? אני פשוט מפחדת להגיד לה, לא, זה לא אפשרי, אני בשמירת הריון, את לא יכולה לבוא אליי לבית.